היי חברים, והיום נלמד איך עורכים סרטון בקאפקאט. קאפקאט זו תוכנה מאוד מאוד קלילה ונוחה לטלפון, ואפשר גם במחשב. והיום אפשר לערוך בה סרטונים ממש יפים ונראים מקצועיים ביותר, והיא ממש לוקחת כמה דקות של למידה, אז בואו נתחיל. אז אני נכנסת כמובן, מורידה את התוכנה לטלפון, נכנסת אליה. התוכנה מאוד מאוד פשוטה וקלה, יש לה סמלים מאוד מובנים, איך לעבוד. היא כמובן גם עובדת בעברית, ככה שאפשר... אתם בוחרים סרטון שאתם רוצים לערוך אותו. זה לא משנה האורך שלו, אתם יכולים לחתוך הכל. ואתם מתחילים לערוך אותו. אני הולכת לעשות כאן כמה קפיצות בסרטון הזה, כי הוא ארוך מדי וגם מתחיל לשעמם. ולכן אני מחליפה את הפריים הזה שהוא ארוך למדי, אני פשוט... ממהרת אותו, עושה אותו על מהירות גבוהה יותר, ככה שהעין לא תצטרך לחכות בין פריים לפריים כל כך הרבה זמן. אז הנה מיירתי את הסרטון והוא נראה הרבה יותר טוב, אבל אתם תראו בהמשך שאני אמהר אותו אפילו יותר. כאן רואים יותר מדי את המים, אני פשוט אחתוך את כל האזור הזה שכבר ראינו. ואני שוב רואה מההתחלה כל פעם לראות שלא קפצתי או שלא... דילגתי על איזשהו משהו, העיקר שזה ייראה טוב. כאן יש לי את העץ הזה, אני יכולה להפוך אותו לאחלה מעבר, אז אני אמחוק את מה שלפני. זה אני לא צריכה, ואני ממשיכה מכאן לראות איך זה נראה. אחרי המים יש לי את העץ, אני כמובן שיוסיף כאן איזשהו מעבר כדי שזה יעבור חלק יותר. מכאן אני כבר לא צריכה את הסרטון, הוא חוזר על עצמו, אפשר למחוק את כל זה. אל תשכחו למחוק את הקאפקאט בסוף. אני שוב מסתכלת על הסרטון, לראות שהכל טוב, שלא קופץ לי דברים, ואפשר להוסיף כל מיני מעברים וכל מיני אפקטים. יש פה אפקטים של קאפקאט פרו, שזה בתשלום, יש כאן מלא חינמים גם נחמדים. אפשר לערוך פה הכל בצורה מאוד מאוד נוחה. אני עורכת תמיד בטלפון, מרוב שזה נוח, אני אפילו לא נכנסת למחשב, ואני שמה כל מה שאני רוצה כאן, אם זה כיתובים, אם זה מוזיקה, באמת יש לכם פה הכל. רק צריך לשחק בתוכנה וקצת יותר להכיר אותה. אני מתחילה להוריד את השמה לכל הסרטונים שלי, כדי באמת לשים להם מוזיקה, שתהיה אחידה לאורך כל הסרטון. אני בודקת שאין שמה לכולם, מורידה לכולם את השמה. ואני מוכנה למצוא שמה חדש, סאונדים, אני לוחצת על הסאונדים, יש פה מלא סאונדים בחינם, אפשר לחפש בחיפוש, משהו שאתם רוצים, יש כאן כל מיני מוזיקות מגניבות. אני מאוד מאוד ממליצה לפני שאתם עורכים סרטון כלשהו, תמיד לחפש את המוזיקה לפני שאתם בכלל מצלמים את הסרטון, או לפני שאתם עורכים אותו, המוזיקה תיתן לכם את הקצב, תיתן לכם את האופציה לערוך את זה בצורה יפה יותר, מעניינת יותר, לפי המקצב של המוזיקה, זה הרבה יותר מעניין לראות ככה. הפעם אני עושה איתכם קצת הפוך, ואני מחפשת איזשהו סאונד שהוא יתאים לי. טוב, קפצתי איתכם קצת קדימה, הוספתי כאן עוד סרטון שנוכל להעריך קצת את המעברים, וגם כמובן שמתי את המוזיקה כדי שנראה איך זה הולך עם הסרטונים. אני חותכת את המוזיקה בסוף ודואגת שהסרטון ירוץ כמו שצריך. שימו לב שהוספתי מעברים בין העץ למים, הוספתי אחר כך מעבר, עכשיו אני אוסיף מעבר בין הפרות לדשא, נחפש משהו חינמי שנראה טוב, ואני הולכת על זה. חשוב לא לעשות את אותו מעבר על כמה סרטונים בבת אחת, כדי שלא תעשו סחרחורת לצופים שלכם. אוקיי, אז שמתי את כל המעברים, איזה יופי. זמן לכתוביות, אני מאוד ממליצה לכם עם סרטון שאתם מדברים בו, לשים את הסרטון בקפשנס, זה שווה כל שקל וזה חוסך לכם המון זמן. פה גם יש לכם כתוביות אוטומטיות, אבל גם זה בתשלום. בקפשן זה פשוט יצא לכם הרבה יותר איכותי, אבל כל אחד באמת מה שנוח לו. חשוב לי שתראו שיש לכם המון סגנונות וסוגים של כתוביות, וזה באמת יכול לשמש אתכם בכל דבר שתעשו כאן בסרטונים. קופצת איתכם קדימה, אני עושה ייצוא ויוצא לי הסרטון בצורה הכי מהירה שיש. זה שומר לי את הסרטון באיכות הכי גבוהה. אני כבר יכולה לשתף באינסטגרם, בוואטסאפ, איפה שאני רוצה. שומר לי את הפרויקט ומוריד לי אותו אוטומטית לתמונות. ואני כמובן יכולה משם לפרסם אותו בכל מקום שאני צריכה. אז אני הייתי כאן בשביל לעזור לכם לערוך בקאפקאט, ואם תרצו עוד סרטונים כאלה וסגנונות נוספים, תרשמו לי בתגובות. סמנו לייק ותעשו סאבסקרייב. להתראות בסרטון הבא.